מה קורה חברים וחברות? אני רוצה להזמין אתכם לפסטיבל האנימה והגיימינג הראשון של הצפון, והוא קורה בקריית מוצקין. אני גם אהיה שם ואעביר הרצאה בנושא טכנולוגיה ורשתות חברתיות, וקיבלתי 3 כרטיסים להגריל ביניכם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה לרשום בתגובות של הסרטון למה לכם מגיע לזכות בכרטיסים הללו. בנוסף, אני אשים קישור בתיאור של הסרטון כדי לרכוש כרטיסים בנפרד לאירוע הזה, ואתם תוכלו להזין קוד קופון של Y4PC, וזה זכה אתכם ב-5% הנחה לכרטיס. אז אל תשכחו לשים את הקוד קופון Y4PC. בפסטיבל תוכלו ליהנות מסדנאות, הרצאות, גיימינג ומפגש יוטיוברים, אז הולך להיות מאוד מעניין, ולפי התוכניה שקיבלתי הולך להיות אירוע מגניב מאוד, וזה יהיה בצפון. אז אני מקווה שזה מאוד יצליח, כי בצפון לא היו אירועים כאלו עד עכשיו, ואני מקווה שזה יהיה אירוע גדול. אז אם אתם רוצים לרכוש כרטיסים, הקישור יופיע בתיאור של הסרטון, ואל תשכחו לרשום את הקוד קופון Y4PC. ובנוסף אני הולך להגריל 3 כרטיסים, אז תרשמו בתגובות מדוע לכם מגיע לזכות בכרטיסים הללו. אז תודה רבה ונתראה בסרטון הבא.